מי אמר שהדרך הכי נכונה לנצח ויכוח היא בלהיות צודקים? בפרשת קורח אנחנו רואים סיפור מעניין, כן? תחילת הפרשה מוזכר אחד המוחים הגדולים, און בן פלט. אבל מה שקורה בפועל, בהמשך הפרשה, הדמות הזאת פשוט נעלמת. חז"ל באמת מעבירים לנו במסורת הסיפור שהיה כאן, כן, מאחורי המילים. און בן פלט בעצם חוזר הביתה ואשתו פוגשת אותו ואומרת לו, תגיד לי, מה אתה עושה? אז הוא אומר, לא, אני הצטרפתי למפלגה של קורח ואני, כן, אני מוחה נגד משה רבנו. מה אשתו בוחרת להגיד לו? מה יצא לך מזה? כן? אם עכשיו קורח יהיה המנהיג, אז אתה תישאר התלמיד, וגם אם משה, אז אתה תישאר התלמיד, אז מה, למה אתה בכלל נכנס לזה? הדברים שלה נוגעים בו, והוא מחליט פשוט להפסיק את השיתוף פעולה. על האירוע הזה, חז"ל באים ואומרים על אשתו של און בן פלט, חוכמת נשים בנתה ביתה. אבל יש שאלה מאוד גדולה, כאילו, מה החוכמה הגדולה? במקום שכשהוא נכנס הביתה, לתת לו בראש ולהגיד לו, תגיד, אתה לא מתבייש? על משה רבנו אתה יוצא? אבי הנביאים, מי שגאל אותנו, הביא לנו את התורה, כן? זה הבן אדם, קרא לנו את הים, גאל אותנו ממצרים, זה הבן אדם שאתה יוצא עליו, איך אתה לא מתבייש? כן? זה מה שהייתה אמורה להגיד לו, כן? על זה חוכמת נשים בנתה ביתה, אולי היית אומר, אבל מה היא אמרה לו? כן? שלא יצא לך מזה כלום? לא יודע אם זה היה הדבר הכי צודק לבוא ולהגיד. אבל זה דווקא למה חז"ל באים ומשבחים אותה, ומראים את החוכמה שלה. היא לא הייתה צודקת, היא הייתה חכמה. כן? היא ידעה שהוא יודע את כל ההרצאות שהיא יכולה להרצות לו עד מחר, עד כמה משה זה האמת עם משה, וכמה באמת הכל בסדר, אבל היא ידעה שזה לא הדברים הנכונים שבאמת יניעו אותו לעשות שינוי. מה שיניע אותו לעשות שינוי זה לדבר בשפה שלו. מה מעניין אותו עכשיו? כן? האגו האישי שלו, ולא יודע מה, הקידום האישי שלו והכל, היא דיברה איתו בשפה שלו, ובסופו של דבר גרמה לו לעשות שינוי, רק בזכות זה שידע לדבר בשפה שלו. אז לפעמים לא נכון להיות צודק בוויכוח, אלא דווקא להיות חכם.